אקשן. היי תום, נחמד כאן. בטוח שהיה לך משהו להגיד על המקום, חלקה או לא יודע מה, אבל לדעתי עמוק בפנים דווקא היית אוהב את הגבורה. המקרה שלך עמוק בפנים, ליטרלי. אני נהנה מזה, אתה יודע, לדבר ככה בלי הפרעות, ואתה זה שמקשיב, אין לך איך לענות. בוא נגיד שאם אבן או ענף יפלו מהשמיים, נדע שזה אתה משתוקק לדבר, ואני אפסיק. אבל אתה זקן, באמת, אז אני בספק. לא ישן מחדש איתך, אז מתחיל איתי. אז אני מאורס. קוראים לה ניצן. היית אוהב אותה, היא ההפך שלי. היית אומר לה, מה אתה עושה איתו? צריכה למצוא מישהו יותר טוב. ויש לנו ילד בדרך. לפני שאתה הולך לשאול איך אני הולך לממן אותם עם המשחקי וידאו שלי, אז מכרתי את החברה. אתה צודק, יותר מדי סיכון לפתוח משהו משלך. סך הכל מחירה של 35 מיליון. אבל כמובן, עדיף שהייתי לוקח את העבודה שסידרת לי במיוחד. לא בדיוק הייתה הבעיה שלך, תמיד חשבת בקטן, סבלת את הבוס שלך בגלל שזאת עבודה בטוחה. תפקיד הגבר לפרנס את המשפחה. כך תמיד אמרת. נראה לי שהם יהיו בסדר עם ההחלטה שלקחתי. אף פעם לא הקשבת לי. אף פעם לא תמכת בי כשחשבתי בגדול. תמיד אמרת כמה טובים הציונים של אייל ונועה. התגאית בהישגים שלהם, אבל אף פעם לא בשלי. איפה הם עכשיו? למה הם לא פה? נסעתי 3 שעות כי אני יכול. עכשיו אתה, תקשיב לי. כמו שהייתי ילד, שיחקנו מלחמה במיטה שלכם, ונתת לי לנצח וחשבתי שאני חזק, דיברתי שטויות ואתה נתת לי לבלבל את המוח, אבל רק אם הייתי מנצח. עכשיו אתה הולך להיות סבא. אז אתה לא תשחק איתו כדורגל, כמו שתמיד רצית, אבל גם ככה היית גרוע, אז לחסוך ממך את ההשפלה. אני אומר לך, אם לא היית גאה בי, אז אתה תהיה גאה בו. וכמו כל אבא לילד שלו, אתה היית מושא להרצאה שלי. מסתכל עליך כמו מלאך. אבא שלי הכי חזק, הכי טוב, ככה הייתי אומר. אחרי שעשיתי לך פדיחות, שאספת אותי וחבר מהחוג, אמרתי לו, אבא שלי הכי מצחיק. אבא, תעשה לנו את החיקוי, תצחיק אותנו. אתה פשוט קפאת. כל מה שעשיתי היה במטרה להרשים אותך. רק כבר היה לך כל כך קשה להגיד גאה בך. צמד מילים בשבילך, עולם ומולו בשבילי. פעם אחת ליד חברים או משפחה להגיד, שמעתם שבר הבקיע 2 שערים היום. לא שרציתי לעזור. אתה לא השארת לי ברירה. הייתי מוכרח להיות רחוק ממך בשביל למצוא את השבריר חלקי, כאמונה קטן שעוד נשאר לי בעצמי. סיפורים שנולדו בכלוב, חושבות שלעוף זאת מחלה. מכיר את המשפט? יצאתי מהכלוב. והצלחתי בזכות עצמי. הנה עכשיו אנחנו מנהלים את השיחה הכי כנה שהייתה לנו אי פעם. אבא, אתה לא יכול להקשיב פעם אחת. אני לא מבין שמש ככה כתבו את זה על המצלמה. ניץ? וואו! מה יש? יצאתי רגע להליכה. מה? רגע,
מקדימה, איך זה יכול להיות? אני אהיה שם, חכי. תנסי להחזיק אותו, חכי לי. הולך להיות אבא. פאק, אני לא אספיק להגיע לשם. תמיד היית שם. אף פעם תמכת בי, אבל תמיד היית שם. אני לא הייתי בלוויה שלך. פחדתי מדי לבוא. אמרתי את האחים. את אמא. השאלות של איפה היית? למה לא ענית לשיחות שאבא נהיה חולה? אתה עם האקו הענק שלך, אתה התקשרת אליי. עשית לדבר איתי בפעם האחרונה ואני לא עניתי לך. מה הייתי עושה בשביל עוד פעם אחת אותך אומר, אתה לא מספיק טוב. בטח היית אומר לי עכשיו, רוץ כבר לבית חולים ותפסיק לבכות כמו מפגר. הולך להיות אבא. הולך להיות סבא. הולך להכיר את תום.